שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. בפרק של היום, כאן בערוץ אבא קריר, נדבר על מה זה פסטיגל. וכל מה שרציתם לדעת על הפסטיגל ולא העזתם לשאול. מה זה פסטיגל? פסטיגל זה מחזמר ישראלי לילדים המוצג בחג החנוכה. מופיעים בו זמרים, שחקנים ובדרנים. הפסטיגל הראשון היה ב-1981, לפני מלא שנים, 1981, והוא נערך כל שנה בחנוכה. עד 2014 היה בפסטיגל גם תחרות זמר, אבל הפסיקו עם זה. מה זה תחרות זמר? שעולים עולים עם שירים שונים, אנשים, ויש תחרות ומצביעים ויש זוכה. נגיד, הזמר אדם, פעם היה זמר אדם, אז הוא זכה הכי הרבה פעמים. 4 פעמים הוא זכה. בשנת 1987, 88, 89 ו-90, הזמר אדם זכה. וגם אליאנה תדהר זכתה 4 פעמים. ב-2011, 2012, 2013 ו-2014. הם זכו 4 פעמים. יעל בר זוהר זכתה 3 פעמים. ואמיר פי גוטמן גם זכה 3 פעמים. מי השתתף הכי הרבה פעמים בפסטיגל? טל מוסרי. טל מוסרי השתתף 9 פעמים בפסטיגל. וגם אליאנה תדהר השתתפה 9 פעמים. יעל בר זוהר השתתפה 8 פעמים בפסטיגלים, ועודד פז 7 פעמים. בשנת 1981, לפני מלא שנים, את הפסטיגל הנחה אמנון לוי. בשנת 82 המנחה הייתה ציפי שביט. בשנת 83 הנחו שלמה ברבא ומוני מושונוב, והם הנחו גם ב-84. 83 ו-84 הם הנחו שלמה ברבא ומוני מושונוב. וואי, בשנת 85 הנחו גדי אגיל ואבי קושניר. 86 מי הנחה את הפסטיגל? שולה חן, גידי גוב, שרי צוריאל ואברי גילד. איך שהיה פעם, פעם היה תקופה אחרת, היה משהו... טוב, אני לא אגיד לכם מי הנחה כל שנה, כי זה משעמם. אני יכול להגיד לכם מי זכה מקום ראשון. נגיד יגאל בשן זכה ב-84 עם השיר ציגלה ביגלה ביגלה בום, ציגלה ביגלה בום, ציגלה ביגלה ציגלה בום, בום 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 בום. זה יגאל בשן בשנת 1984 זכה מקום ראשון. בשנת 1993 ספי ריבלין וחני נחמיאס הנחו את הפסטיגל, ומי שזכה זה היה מיכל ינאי עם השיר שלום היא מילה שימושית, שלום אומרים אותה 100 פעמים ביום, בבוקר בערב אפילו בחלום, שלום היא מילה שימושית, שלום. ככה חלפו להם השנים, ואז היה ב-96, פסטיגל 96, מוריד את הכוכבים מהשמיים. בפסטיגל 97 קראו לו כי העולם שייך לילדים. בשנת 98, הבחירה של הילדים. בשנת 99, הפסטיגל של המילניום הבא. בשנת 2000, צעצוע של פסטיגל. ככה המשכנו עם השנים,
ב-2001 פלא נובלה של פסטיגל. ב-2002 פסטיגל מהסרטים רואים כוכבים. מי הנחה את זה ב-2002? אלי ומריאנו. ב-2003 היה פסטיגל סובב עולם. 2004 לא יאומן כי פסטיגל. 2005 פסטיגל גיבורי על. 2006 פסטיגל גיבורי הממלכה האבודה. 2007 היה פסטיגל על הזמן. 2008 תפוס את הפסטיגל. 2009 קונג פו פסטיגל. 2010 לילה מטורף בפסטיגל. 2011 אי פסטיגל. 2012 ספאי פסטיגל. 2013 איקס פסטיגל. 2014 משחקי הפסטיגל. ב-2015 הפסיק להיות תחרות זמר. אחרי שאליאנה תידר זכתה 4 פעמים רצוף. ב-2015 לא היה כבר תחרות זמר, היה אי סקול פסטיגל. ב-2016 היה אי סקול פסטיגל 2, הגמר הגדול. ב-2017 היה סטורי של פסטיגל, אגדה מעכשיו. ב-2018 היה פסטיגל פרי סטייל, והשנה, 2019, פסטיגל פליי. השנה יש הרבה מנחים, ואני לא הולך להגיד מי הם, כי אין לי סבלנות. זה היה כל מה שרציתם לדעת על הפסטיגל. מבינים? מ-1981, 91, 2001, 2011, 38 שנים, כבר יש פסטיגל. אפילו ההורים שלכם, שהיו צעירים, שהיו ילדים, הם ראו פסטיגל. זה כל כך הרבה שנים, כבר 38 שנים, פסטיגל. פסטיגל זה מסורת ישראלית ארוכת שנים, מ-1981, בחג החנוכה. זה כל מה שרציתם לדעת על פסטיגל ולא העזתם לשאול. אני הייתי אבא קריר, תודה שצפיתם, תראו את סרטונים שלי, יש דברים נחמדים, יש גם שטויות, אבל יש גם דברים נחמדים, ואל תשכחו לצפות בסרטון עם הכי הרבה צפיות, שזה הסרטון הכי נצפה בארץ, אולי עוד לא הגיע, אבל לא עוד יגיע, תצפו בו כל יום, זה יוסיף עוד צפייה, לא לשכוח, כל יום לראות את הסרטון עם הכי הרבה צפיות, נגיע למיליונים, נעשה את זה, עושים היסטוריה, וואי וואי וואי, יאללה להתראות ותודה על הצפייה, ביי.